תכננתי מלכתחילה לעשות חלק גדול ככל האפשר מהמצגת בדמו לייב. עכשיו זה יהיה לייב הרבה יותר ממה שהתכוונתי, זה מחשב שלא הכנתי עליו שום דבר, שאני לא מכיר אותו. האמת היא שאני כקהל יותר אוהב לראות מצגות כאלה, כאילו זה יותר מועיל לראות איך מתמודדים עם בעיות גם כשהן עולות. אני מקווה שזה לא יהיה חמור מדי. אני בא לדבר על vcpkg, שזה זה השחקן החדש בנוף ה-Package Managers עבור C++, שחקן חדש יחסית מבית מייקרוסופט. אני אגביל את הסקופ של הטוק היום ולדבר על מה vcpkg עושה בווינדוס ואפילו יותר ספציפית על האינטגרציה שלו עם ויז'ואל סטודיו. vcpkg עושה הרבה יותר מזה. לא, קדים את זה בצד השני. בואו נקדיש את החמש דקות הראשונות לדבר על מה זה package management ולמה זה בעיה. אז האמת היא שלשפות שונות יש תשובות שונות וכלים שונים לשאלה מה זה package management. בג'אבסקריפט יש NPM, בג'אבה יש Maven, יש PIP לפייתון, ב-C# יש נוגט שאני מאוד אוהב, שעובד מאוד יפה. יש כלים אחרים לשפות אחרות, ול-C++, כמו בהרבה דברים אחרים, C++ היא מאוד לא opinionated. כלומר, C++ לא מגיעה קומפלט עם תשובה לאיך לנהל packages ו-third party dependencies. וזאת בעיה. למה זאת בעיה? אני אחלוק איתכם מהניסיון שלי, אבל אני בטוח שהניסיון מאוד דומה לכל מי שעבד על פרויקט בגודל של יותר מפרויקט צעצוע. אני לאחרונה הייתי צריך להשתמש בספרייה בשם DCMTK, זה ספריית קוד פתוח שעוסקת בעיבוד תמונה רפואי ב-storage ו-communication של קבצי דייקום. זה פרויקט די גדול, היו לו בין 10-15 ספריות third party שהוא תלוי בהם, תלוי באיזה קונפיגורציה של עובדים. הוא מגיע עם סקריפט CMake, ולסקריפט צריך להגיד איפה נמצאת כל אחת מהתלויות האלה. זאת אומרת, אתה צריך למצוא, להוריד ולבנות כל אחת מהתלויות האלה, ואז לספר ל-DCMTK איפה ההדרים והלימים של כל אחת מהתלויות האלה. בקצה השני של הסקאלה יש גישה כמו נגיד של OpenCV. כשאתה עובד עם OpenCV, בדרך כלל אתה מוריד ארכייב של כל הסורסים, שכולל בתוכו עותקים מוקפאים של גם 10 פלוס third parties ש-OpenCV תלוי בו. ואתה בונה, זה לא תמיד היה ככה, אבל בגרסאות האחרונות זה ככה. אני חושב שעדי יכול לתקן אותי אם אני טועה, אני לא יודע מתי זה התחיל. מה זה עושה? כן. ואתה כבול לגרסאות האלה של ה-third party dependencies. אז נגיד, אם יש לך במחשב שלושה פרויקטים שעובדים עם זילים, סביר שיש לכם הרבה יותר, אין דרך טבעית להגיד לפרויקטים האלה להשתמש באותו עותק של זילים. אין גם דרך שפויה לשדרג את זילים בנפרד עבור הפרויקטים האלה. זה טאסקס טיפוסיים של של קטגוריית הטאסק שנקרא package management. ויש הסכמה רחבה שיש פער ב-C++ שם. הפער גדול במיוחד אגב בווינדוס. כלומר, יש פתרונות שהן לא רק פתרונות של שפה, אלא פתרונות של פלטפורמה. לינוקס מגיע עם אופט גט, OS X מגיע עם הומברו,
Windows במפתיע מכל הפלטפורמות האלה, Windows הוא הפלטפורמה הכי פתוחה, כלומר שמגיע הכי פחות opinionated, אין רפוזיטורי מרכזי לחפש בו פקג'ים, אין כלי אחד לבנות את הדפנדנסיז איתו, יש עושר גדול של כלים והבעיה של package management היא אקוטית במיוחד שם. אני רוצה להציג לכם את השחקן החדש בזירה הזאת. עכשיו בואו נקווה שזה ילך חלק, שזה ילך חלק יחסית. מה שעשיתי רגע לפני שישבנו פה, זה להוריד את VC package. הוא יושב בגיטהאב. אין distributions binaries שלו. אתם מורידים אותו. הדבר האחד שעשיתי אחרי שהורדתי אותו, זה בניתי אותו, אפשר לעשות את זה גם מ-Visual Studio מהסביבה החביבה עליכם, אני עשיתי את זה משורת הפקודה עם build script ש-VC package מגיע איתו. עכשיו בואו נסתכל קצת מה אפשר לעשות עם החמוד הזה. אין כאן פקג'ים מותקנים, מצוין. זה קצת קשה עם הגודל פונט הזה. יש בערך 900 ספריות ש VC package מגיע איתם, מגיע עם היכולת לנהל. אני חושב, הוא לא עושה חיפוש רשת עכשיו, זה הכל הוא קרה. האמת היא שאני חושב שהסטרימינג מעיט אותו, זה יכול להיות? יכול להיות. בואו נעצור את זה רגע. בואו נעשה משהו יותר פשוט. בואו נעשה משהו יותר פשוט. VC package search zili. מצא שיש מקומות עם אזכורים לזילי. עכשיו, אני הולך לעשות את הדבר הבא. VC package integrate install. שורת הקסמים הזאת גרמה לזה שמעכשיו לכל הפרויקטים של MSBuild, קרי של Visual Studio, שאני אשתמש בהם, הפקג'ים שאני אנהל עם VC package זמינים אוטומטית. תכף נעשה איזה דוגמה. פרויקטים של CMake שאני מנהל בעזרת VC package צריך לעשות, צריך להוסיף איזושהי חצי שורה עליהם. עכשיו בואו נביא איזשהו פרויקט. VC package, JSON CPU. האמת היא שזה לא מה שהתכוונתי. זה לא מה שהתכוונתי, אבל זה חבילה מספיק קטנה בשביל שזה יעבור גם ככה, בלי הכנה. יופי, עכשיו נעשה VC package install JSON CPP. מה שקורה עכשיו זה ש-VC package מוריד את JSON CPP מלינק שהוא יודע עליו, אחרי שהוא מוריד אותו הוא פותח אותו, אחרי שהוא פותח אותו הוא בונה אותו, אחרי שהוא בונה אותו נפתח איזה קונסול פרויקט בוויז'ואל סטודיו ונשתמש ב-JSON CPP באורך קסם. אפילו זה קומפיילר. אפילו זה קומפיילר.
סליחה? קומפיילר. הוא לא מוגבל לבישול... אני לא שומע? הוא הוריד סימר, אז הוא פילצימר, וסימר מוצא את הקומפיילר. נכון. שמוריד קומפיילר? אם הוא חסר. מוריד גם מקמפל את הקומפיילר? לא, לא. מוריד קומפיילר בינאר. יש רשימה של... אני חושב שזה לא מסיפקת את זה, או משהו קומפיילר. לזה כן. אבל זה לא חייב להיות ויז'ואל סטודיו, זה לא חייב להיות CL, זה יכול להיות GCC, זה יכול להיות קלאנג, פלטפורמות אחרות זה כלים אחרים. עכשיו, יותר מזה, מסתבר עכשיו, האמת היא שאת זה לא ראיתי אותו עושה, יש לו רשימה לא קטנה של כלים שהוא יודע למצוא בעצמו אם הם חסרים. על המחשב שלי כולם היו מותקנים, כרגע הוא... מוסיף את מה שצריך פה. בזמן הזה יש לי שאלה שאלה שאלה? מומלץ. שאלה ראשונה, כשהוא מוריד ספריות האם יש לך דרך לעמד פה, הוא מספק אותם עם ספריות עם הלט? האם יש לך דרך לעמד שאתה מקבל ספרייה, שזה מה שאתה רצית, או הספרייה שהיא אופישל, אם יש... בדיקה של ההש, אתה מתכוון? כן, צורך העניין. כן, דוריפיקציה של הזיפים קורית. מי מעלה את ה... אם אני כבן אדם בעולם החיצון מעלה ספרייה פה, איך אני מעלה ספרייה למספקת שלה? תכף נדבר. אוקיי, בסדר? דבר שני, יש לו אינטגרציות לרפוזיטורים מקומיים, אם אני יכול לעשות ארטיפקטורים, דברים כאלו? כן, וואי, שאלות בהזמנה. כן, ואני ממליץ מאוד. נדבר על כולם בהרחבה. ובגלל שיש לי עוד זמן, באמת זה לא דבר נכון, אבל אני גם במקצועים אחר כך מה ההבדל לזה בין כולם. אני צריך שתאמינו לי, לא נפגשנו. לא שתול. התשובה היא כן, מדבר על כולם. אז שאלה פחות מזמנת, JCCPP למה הוא דורש את גיט ונוגע? לא, JCCPP לא דרש אותם, האופרציה של... של vcpkg. רוב הספריות שהוא יודע להפעיל מגיעות מגיטה. רוב הספריות השימושיות מגיעות מגיטה. כן. Visual Studio Configurations, יש פה את הדיבאג ודיביז, אפשר להוסיף את שלך? כן, כן. בואו זה יסתיים, אז בואו תנו לי ללכת עוד כמה צעדים, אבל שאלות יענו אחר כך באהבה. בואו רק נסתכל, שאני רואה פה ג'ייסון CPP, יופי. עכשיו, בואו נפתח לנו פרויקט חדש. נעשה את זה. יודעים מה, לפני זה בואו נברר כמה זה רלוונטי. כמה אנשים פה עובדים עם ויז'ואל סטודיו? כן, בואו נעשה את זה. Windows Console Application, ובואו נמצא איזה חתיכת קוד, סמפל של JSON CPP. זה אמיץ מה שאני עושה עכשיו. יאללה. מצוין. אני רואה שאני צריך פה using STD. סליחה. ומשהו ש... סליחה? אני לא שומע? כן, לדעתי זה יהיה משהו כזה. כן. אם זה יתקמפל בנגלה ראשונה, ניסוי של סופרמן. מה כרגע? דרשה מסיבה לג'ייסון.
מה? הג'ייסון שלך מוגדר בלי גרשיים מסביב, הוא מוגדר עם כאלה. זה נכון. זה לא ליטרל. זה לא השאלה. לא, לא, לא. זאת לא אומרת. רגע. תעשה סקרול לתשובה. התשובה תגיד, זה לא סטרייג'. זה לא סטרייג'. כן. ואתה צריך לעשות אסקייפינג לפני כל גרשיים. אוי ואבוי. נראה לי שאני פשוט להעתיק לך מלחרות הטובות. אתה חושב? אה, אתם צודקים. הייתי צריך להעתיק מהתשובה ולא מהשאלה. בכלל, כלל טוב לחיים. אם יש כאן סטודנטים, ממליץ בכל. יו! אה, יש כאן, אוקיי, אז התשובה הזאת משתמשת במשהו שהוא כבר אובסוליט, אבל בואו נתקן את זה, בואו נתקן את זה פשוט שהוא לא יהיה אובסוליט. עכשיו זה יבנה. דרך גיטמונים. והדוגמה נבנית. עכשיו, שימו לב, מה שכדאי לשים לב אליו, שני דברים כדאי לשים לב. דבר ראשון זה שבמה שקרה כאן, לא היה שום דבר מהחוויה הרגילה של להוסיף ספריות. אני לא הוספתי include folder, אני לא הוספתי additional library dependencies, אני אפילו לא ציינתי את השם של הליפ שאני מכניס לפרויקט. additional library, למי שלא עובד עם visual studio, אז יכול להיות שזה קצת מקודד, אבל איכשהו, מישהו צריך לספר לקוד הזה, שג'ייסון CPP מכיל גם את הדקלרציות, סליחה, גם את הפולדר למצוא בו, את ה-include, גם את הפולדר למצוא בו את ה-include הזה, וגם את הבינאריז שמכילים את האימפלמנטציות שלהם. אז זה הנס הראשון. הנס השני הוא, שגם בפרויקט, כן, הקובץ vcxproj הוא XML בינוני שהוא בעצם build script בסינטקס שנקרא MSBuild. גם בבילד סקריפט הזה אין שום מזכור לג'ייסון CPP וגם לא ל-vcpkg. ועכשיו סליחה? זה כבר מגיע. כן, כן, זה יש כלים שמה? מערכת שלמה שלוקחת את הביט סקריפט, האמס ביט סקריפט ומתרגלת אותם. נכון, בהרבה מקומות יש. השאלה אם אתה מגיע את המנפויקט שמה? לא, אם אני לא מתרגלת, אני אומר, ג'ייסון נקודה ביט, אני מתרגלת לפנים, או שהוא יודע לא ללכת. תכף נדבר את זה, תכף נדבר. זה הרצאה אחרת של ג'ייסון. תכף נדבר בהרחבה גם על זה. אין לך הרבה מה? טוב, בואו נשים גז. איך שהפקג'ז נבנים, האתגר המיוחד של C++ בכלל, אבל הווינדוס בפרט, זה העושר הגדול של build systems. MSBuild אני מאוד אוהב, כלומר זאת המערכת של Visual Studio, רוב הספריות, בעולם הקוד הפתוח, MSBuild נחשב מבין חורג, רוב הספריות מגיעות היום עם CMake, יש גם אחרים, יש נינג'ה, יש עדיין ספריות שנבנות עם NMake, QT נבנה עם מערכת build משלו, יש הרבה אחרים, אז איך ניגשים למשימה המכובדת של לנסות
לאגד את כל הבילדס האלה תחת מערכת בילד ומנג'מנט אחת. אז מישהו מכיר את המשפט היסודי של software engineering? כן. מוסיפים עוד שכבה, כמו בכל דבר בעולם. השכבה הזאת נקראת פורט. כלומר, כל אחת מה-900 ספריות האלה, vcpkg מחזיק לה פורט. פורט זה סקריפט CMake קטן, שמה שהוא עושה זה אומר, ליב אחד יקרה, אנא תבני את עצמך בעזרת הבילד סקריפט שאת הגעת איתו. והפורט גם מספר לעולם בחוץ איפה לחשוף את ההדרים, את הליבים ואת הביינרס שלו. כל הפורטים כתובים בסימק. אני אישית לא נהנה מזה, אבל אני חושב שזאת מחירה מאוד מאוד הגיונית. כלומר, אם הייתי מהמשוגעים שלוקחים על עצמם להנדס מערכות מהסוג הזה, אז כנראה שגם אני הייתי בוחר סימק. רוב עולם הקוד הפתוח עובד. אני חושב שאני לא אדבר הרבה על טריפלטס, אבל יכול להיות שהספקתם לראות שכשלא רשום כאן ג'ק, אתם לא רואים את המסך שלי רק רגע, אם אתם רואים למטה, לא רשום שם JSON CPP, אפשר לראות את זה? רשום שם JSON CPP X86 Windows. השם המלא הזה הוא מה שבעגה ה-VC-Packaged נקרא טריפלט. זה אפיון של סביבה, גם של מעבד, 86, גם של מערכת הפעלה, גם של האם להתלנקג' ל-CRT דינמית או סטטית, גם של פרמטרים אחרים, כן, השם טריפלט הוא מתאה, זה יותר משלושה פרמטרים. אגב, האפיון הזה של סביבה, פשוט הייתי רחוק, סליחה. האפיון הבעייתי הזה של סביבה, מה זה בעייתי? מספר דרגות החופש כשיש בסביבה זה גם מאפיין די ייחודי בנוף ל-C++. כלומר, ב-C# נגיד יש חיה נהדרת קונוגת כי אפשר להפיץ ביינריז. מספר דרגות החופש של הביינריז הוא אולי בבאג ורליס. אפשר להנדס עוד, אבל לא הרבה יותר. ב-C++ אני יכול להרוז ביינרי כ-DLL או כ-Static Lib. אם אני אורז אותו כ-Static Lib, אז מספיק שאני אשנה פלג קומפילציה, נגיד שאני אג'נרט קוד עם AVX, שעל חלק מהקליינטס אני לא אצליח להתלנקג' עליהם. כלומר, המאמץ לנהל פקג'ים ברמת ביינריז, הוא מאמץ שדי נידון לכישלון מראש. היה ניסיון כזה, אולי נספר גם עליו, אם נשאר לנו זמן, אבל מה שלמדו מהניסיון הזה זה בעיקר לא לעשות את זה. פקג'ים ב-C++ מנהלים ברמת הסורס. תביא את הסורס אליך, תבנה אותו אתה עם הכלים שלך, עם הסוויצ'ים שלך, ככה שהוא יעבוד בסביבה שלך. זה אומר שזה יעבוד רק לאופן סורס. אני לא יכול למכור. הגישה הזאת תעבוד רק לאופן סורס, נכון, זה כלי לאופן סורס. הוא לא מוגבל לזה, הוא יכול לנהל גם בינריז. ב-C++, הוויזדום של התעשייה היום אומר, לא כדאי לעשות את זה. אפשר, פשוט לא כדאי, לא לספריות. אתה צודק. יש ספריות שעושות את זה, העשייה צועדת לכיוון של פחות.
אבל אצלי לא. עכשיו גם אצלי. אני מדבר על טריקלץ עכשיו. אוקיי, ועכשיו בואו נגיד איזה, כמה זמן? בואו נקדיש כמה דקות לדבר על איך קורה הקסם הזה טכנית. יש הוק סיסטם וייד ב-MSBuild שאומר לו, לפני שאתה מתחיל לפרסר את הסקריפט, תסתכל בתחולה של איזשהו פולדר. פולדר שנקרא input before. האמת היא שזה לא פיצ'ר בילט אין של MSBuild עצמו, זה פיצ'ר של קובץ פרופס ב-MSBuild שמיועד לבנייה של קבוצי CPP. vcpkg שותל שם קובץ שנקרא vcpkg system props. הקובץ הזה מפנה לקובץ אחר שנקרא vcpkg user targets. הקובץ הזה מפנה לקובץ אחר שיושב תחת ה-vcpkg שהורדנו כרגע, ושם קורה כל האקשן. בקובץ האחר הזה האמת היא שאולי כדאי שנסתכל על זה. Scripts build system MS build targets. בואו ננסה לעשות את זה. אנחנו כבר כאן קוראים כמה דברים מעניינים. ב-build trees יושב הסורס של JSON CPP שהורדתי. ב-installed, installed לא מעניין אותנו כרגע. ב-triplets, וכאן אני אענה לעוד שאלה שהייתה קודם, triplets יושבות ההגדרות של הסביבות. נגיד, אם אנחנו רוצים להעשיר בקונפיגורציות חדשות, מעבר לדבאג ורליס, אנחנו צריכים לכתוב טריפלט משל עצמנו. vcpkg מעמיד לרשותנו לא מעט מקרואים של CMake בשביל להקל על המשימה הזאת. הסקריפטים האלה מאוד מאוד קטנים. הסקריפטים, אני מתכוון, שמגדירים טריפלטס, שמגדירים סביבה. סליחה? באמת? אין לי פה סקרול. בלי קונטרול זה עובד. ככה נראה קובץ הגדרה של טריפלט, של סביבה. כל סביבה מוגדר טריפלט אחד ויחיד? סליחה? כל סביבה מוגדר טריפלט אחד ויחיד? אני משתמש במילה סביבה כשם נרדף לטריפלט. טריפלט זה אפיון של קומפייל טארגט. אם אתה בפרויקט אחד, אם אתה יכול לקומפייל לשתי קומפייל טארגט בו זמנית. כן. צריך אולי שני גרם האקינג בשביל זה, אבל תשובה היא כן. המנה העיקרית היא בפולדר שנקרא פורטס. כן, זה לא משהו שנוצר דינמית. יחד עם הסורס של vcpkg, הורדתי 892 פורטס. בוא נהיה, מתקדמים יפה. אתמול זה היה 880. פורט הוא גם סקריפט של CMake, פחות קטן, אבל שכל מה שהוא אומר, מה פתחתי בכלל? איזה פולדר זה? צ'ק. מה שרשום כאן, התכלית היחידה שלו היא להפעיל את הבילד סקריפט של צ'ק. יהיה אשר יהיה. זה מה שאופן סורס? גם. אני עשיתי פול ריקווסט לאחד כזה, אבל בעיניי, נדבר על זה בסוף, בעיניי היתרון העיקרי של VCPKG על אחרים זה שיש לו אבא.
כלומר, יש אנשים שמקבלים מסכורת בשביל לעשות את זה. במקום, לקבל, במקום לשלוח pull request, אתה יכול לפתוח issue עם בקשה לספרייה שעולה לך שימושית, והוא יטופל. אני לא יודע להבטיח מתי, אבל הוא יטופל. אגב, הספריות שעדיין לא טופלו, הן כבר די אזוטריות. בואו נעשה תרגיל כזה בלייב. תגידו לי בבקשה, ניקח חמישה שמות של ספריות. בואו נראה, אולי אני טועה. אולי תצליחו להתקיל אותי עם ספריות שאין פה. B by G. אחד אחד. זה פוינט קלאוד, נכון? נו, מה יהיה? פוינט קלאוד לייברי, אני מכיר GRPC לא, מה זה? בו רגע, מישהו אמר פרוטובאף שמעתי? סרש, סרש, אין טעם. מה יהיה? אבל זה יהיה, כן, זה בכך יהיה, GRPC הוא דיפנסי. רוב הסיכויים אגב שיהיה יותר מאחד. סרש. נגיד, רק רגע, אני רוצה להגיד עוד משהו. בוסט, נגיד בקונן בוסט זה אנטרי אחד, פה זה די הרבה. וזה פיצ'ר נפלא, כלומר אני כצרכן מאוד מאוד שמח לוותר על ההתקנה של בוסט כולו, כשכל מה שאני צריך זה איזה פיפס מתוכו. כן, אז השקיעו מחשבה בהפרדה של זה. בואו נעשה עוד אחד כזה ונתקדם. ליב IGL? אין לי מושג מה זה. מה זה? זה לגוד משינג. משינג. יפה, בקטע אתה תקליטי. אולי קיירו? לא, אולי אין. איגלו, זה משהו אחר. If your library is not listed, please open an issue and consider making a pull request. ועשיתי את זה, זה עובד. כן, צריך לכתוב CMake script קטן, וזה נכנס. אני לא שומע? לא רק אמרנו של ספרייה, כל אחד יכול כל עוד לצורך לחלוטין. שאלה? אני עשיתי את זה לספרייה של מייקרוסופט. לצורך העניין יש פה בוסט, יש פה בוסט 1-69. כמה חורש? אתה צריך להפסיק לשאול. אני עברתי להעדיף על זה לאחרונה עם כל אלה, אז בגלל זה אני... אני חושב שזה הדבר הבא שהתכוונתי לדבר. לא. רציתי להסתכל על הסקריפט. רציתי להסתכל על vcpkg target. באמת? טוב, אני אספר לכם מה קורה בתוך הסקריפט הזה, בתוך הקובץ target הזה. מה שקורה שם, שם קורה הראוטינג של הדפנדנסיז לפי ספריות לטריפלטס, ושם קורה שורה שנראית קצת מפחידה, לפחות אותי קצת הפחידה, additional dependencies שווה כוכבית נקודה lib. כלומר, כל מה שיושב בפולדר הזה, יתלנקג' לספריות שלכם, לפרויקט שלכם. זה קודם כל עונה לשאלה שאני לא זוכר איפה נשאלה. כן, ליבים שיושבים שם, הלינקר יחפש בהם. לא רק פולדרים, ממש ככה... את הליבים, את כל הליבים, כן? כוכבית ליב. אז אין פה סכנה של בלוקינג, זה יותר סכנה של name collision. בדיוק, וזה לא סכנה תיאורטית, זה סכנה שקורית. זה design decision. כלומר, מה, vcpkg עושה package management פר מערכת, פר מחשב. הוא מתיימר להיות רפוזיטורי מרכזי על המחשב שפרויקטים שונים צורכים מתוכו.
הוא לא package manager per solution, per project. וכן, ככה הוא חושף את עצמו ל-name collision. וזה לחלוטין לא תיאורטי. זה לא יהיה על הזמן הקומפילציה? זה לא יהיה קומפילציה, אלא הלינקוג' ומהניסיון שלי בזמן זניח. כלומר, אלא אם כן אתה באמת מתקין 900 ספריות שאתה יכול להתקין, זה זניח לחלוטין. סליחה? לא חורד, שתי פרוטים, שתורשו את הספרי הגרסאות בגרסאות שלו. זה המשפט הבא שלי. רגע, בואו נחכה שנייה עם הגרסאות. הדבר הראשון, הבעיה הראשונה היא name collision, והפתרון שמצאו במקומות שחשופים ל-name collision, זה פולדר שמכיל בכוונה ליבים שמיועדים ל-manual link. יש ספריות, ספריות טסטינג, ג'י-טסט ואחרות שחושפות את מיין, כן, שאם תתלנקג' אליהם, שום דבר ממה שאתה עושה לא יתלנקג'. הספריות האלה, אחרי ש-vcpkg נהיו מודעים לבעיה, הסיטו את הליבים שלהם לפולדר ייעודי. כלומר, אם אתם צורכים פקג'ים כאלה מתוך vcpkg, אתם כן צריכים להגיד לפרויקט שלכם, תתלנקג' בבקשה מול הליב הזה והזה. אז זה רק ב-MSBuild או שגם אם אתה עובד עם סימק? גם אם אתה עובד עם סימק. איך אתה אומר? אתה יכול להתלנקד עם טאבלט ספציפי. כן, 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 נכון. אז אין את הבעיה. לא, גם בטאבלט ספציפי. להתלנקד לי רק עם ג'י-טסט. ולא להשתמש במאקו במאקו. נכון. כלומר, ורק עם ג'י-טסט ולא לאובג' פייל שלך שבו אתה כתבת מיין, אתה יכול, לא הייתי ממליץ לעשות את זה. אם הבנתי נכון מה אתה מציע. אני כן אגיד כמה מילים על ה-versioning story, כי זאת נקודה מאוד מאוד כואבת. אין versioning אינדיבידואלי לפקג'ס. אני לא יכול, אין, לא בשורת הפקודה ולא במקום אחר, אני לא יכול להגיד ל-vcpkg, אני רוצה את JSON CPP גרסה 0.8. וזה כן design decision, יש על זה הרבה תכתובות, הרבה תכתובות בפורומים ובאישוז של גיטה, זה design decision שנובע מזה שלהבדיל מפקאג' מנג'רים אחרים, ל-vcpkg יש הורים. וההורים האלה מנסים לתחזק את הג'ונגל הבלתי אפשרי הזה של הספריות, ואת ה-interdependencies ביניהם. אם מרשים לכל ספרייה להתנייד בין גרסאות שלה באופן חופשי, מטריצת הבדיקות הופכת לבלתי אפשרית. התשובות שהם נותנים לאנשים שמתלוננים על זה, הן אחת משתיים, או אחת משלוש, או שהם אומרים, אם אתה צריך גרסה מוקדמת יותר, כך קומפלט גרסה מוקדמת יותר של vcpkg. הסיכויים יותר טובים, שאם תעשה את זה, ספריות אחרות בשכונה של JSON CPP, שאולי אתה צריך, יהיו קונסיסטנטיות עם הבחירה הזאת. תשובה שנייה שהם נותנים זה לעבוד עם כמה רפוזיטוריז במקביל של vcpkg. שזו תשובה שאני לא מבין טכנית, זאת אומרת, אני רואה ששניהם מתערבים באותו מקום, אני לא מבין את זה יעבור. התשובה השלישית שהם נותנים זה, אנחנו מבינים שיש עם זה בעיות, אנחנו עדיין רוצים לשפר את ה-versioning story של vcpkg. מה קונן ואחרים בכלל לא מנסים להתמודד עם הבעיה הזאת. הם אומרים, אנחנו נותנים את החתיכות בפאזל, תרכיב אותו אתה. אם יש בעיות, אתה תפתור. אתה יכול לקבל גרסה. All bets are off. כאילו, אין guarantees על interdependency ביניהם. זו תשובה שונה למה זה package manager בכלל, מה אתה מצפה ממנו. אתה יכול לקבל תשובה, אתה יכול לקבל תשובה. vcpkg עצמו הוא פרויקט open source. הוא יושב בגיטהאב, יש לו ריליסים. יש לו גרסאות. כל מיניס מגביעה על הגרסה המסוימת של כל ספריות. כן, על הגרסה האחרונה של כל אחת מה-900 ספריות שהוא מתחזק. כן, אם אתה רוצה גרסה ישנה, התשובה הרשמית נכון להיום, כן, פברואר 2019, היא
כך גרסה ישנה של VCPKG, שהצביע על הגרסה של JSON CPP שמעניינת אותך. כלומר, יש ביינדינג בין הגרסה של VCPKG לגרסאות שאתה מקבל מאותו VCPKG. נכון, נכון. אז אם אני לא משדרג VCPKG, לצורך העניין, הם מתחייבים שכל הגרסאות שיש לי, שיערו קונסיסטנטיות ועד שלא יקרה VCPKG. אבל ברגע שיטת VCPKG... הם לא רושמים את זה באף יולה, אבל כן, הם עובדים מאוד מאוד חזק בשביל זה. אבל לצורך העניין, אם יש לי בילד סרבר שיוצר לי, שמוריד לי כל פעם VCPKG מחדש, מחר אני בונה ואני לא יודע מה אני אקבל. לא, אז אתה לא מוריד את ה-VCPKG האחרון, אתה מוריד VCPKG עם השי אומר איזה גרסה לא. אני יודע שיש אנשים שעושים את זה, אני לא יכול להגיד שאני ממליץ את זה. אפשר להוריד מגיט גרסה קונקרטית, לא חייבים לגיט. מה ה-LGPL? לא, לא, הכל PSD. הכל PSD. אני חושב שכן, אני חושב שכן. אני שמעתי הרצאה של אחד המיינטיינרים של מספקת שמספר על בעיות ספציפיות שהיו להם עם SQLite 3, שלא נותנים את הלייסנס. כלומר, בשביל לקבל את הלייסנס אתה צריך לשלוח להם אימייל ולקבל אותו בחזרה, והוא היה מספיק קרוב ל-BSD בשביל שהם השתמשו. אני ממש צריך לשים גל, סליחה? חלק מהלייברים משנים, חלק מהלייברים שאתה רוצה, נכון, זה סנריו שבאמת, הוא לא חלק מהוורז'נינג סטורי של VCPKG. אם לא כל אחד שאני אדבר עליו 30 שניות ואמשיך, יש יכולות של אקספורט, שאני לא אעשה להם דמו, אני רק אספר לכם עליהם. אחרי שהורדתי את VCPKG ואחרי שהתקנתי ספרייה, אני יכול לבנות אותה ולעשות לה אקספורט לשימוש יתר חברי הצוות שלי. ככה אני עובד היום בעבודה. ככה אני עושה את זה. האקספורט הנאיבי יחסית הוא לזיפ. האקספורט היותר משוכלל הוא לנוגט פקאג'. אפשר לפבלש את הנוגט פקאג' הזה לשרת נוגט לוקלי. מישהו שאל בתחילת, כנראה שאתה. אבל אני לא זוכר, שאלת על ארטיפקטורי? כן. ככה אני עובד. אני מפבלש את הביינריז שנוצרו על הקומפיילר שהצוות שלי עובד בו. בסביבה שהצוות שלי עובד בה, אני מפבלש את הביינריז האלה לארטיפקטורי לשימוש הצוות שלי. הסיפור הזה עובד. ככה אפשר גם למשל להרדב גרסאות של dependencies שונים. מה אם יש לך באותה גרסת VCPKG? dependencies שדורשים, בין גרסאות שדורשים... נגיד, diamond dependencies שונים. כן, אבל לגרסאות שאתה אופן ציבי דורש דילים כזה, ולא יודע, מישהו אחר דורש דילים אחר. אז זאת לא מגבלה של VCPKG, זה שאלה שלא תיתכן לתשובה טובה. אינהרנטיות. יש תשובות, אתה יכול... אתה אומר, אם אינהרנטית, הקונפיגורציה שאני עובד איתה היא לא קונסיסטנטית. לא, הסולושנים שונים זה בסדר, כי זה עובד עם אופן ציבי, זה עובד עם ספרי אחרת. אבל ה-VCPKG לא מסוגל להחזיק שתי גרסאות של זילים, אבל... כן. שם יש לך תפקירה. לא, לא, אז התשובה היא שתי גרסאות של VCPKG, או לעבוד עם ארטיפקטור. או לעבוד עם ארטיפקטור. היה דוח של גרסאות של VCPKG, ראיתי של זה, ראיתי של לאינסטנס של... יש לי זמן לענות לשאלות על קונן, על ההשוואה לפתרונות אחרים? נעשה את זה ממש קצר. ניסיתי לחשוב על קריטריונים שימושיים להשוואה בין דברים כאלה. אז קריטריון אחד זה עד כמה הקהילה פעילה. בקונן אפשר לראות 51 פול ריקווסטס. מה זה? גם לא יש? כן. נכון, לא ספרתי את זה. במובן הזה, VCPKG זאת קהילה משמעותית יותר בריאה. עוד משהו שבדקתי זה העושר של ההיצע, אז ב-VCPKG יש היום
כמעט 900, בקונן יש הרבה פחות, אבל זה מאוד מאוד מטעה ההשוואה הזאת. קודם כל, הקונן טרנזיט הזה, זה כולל כמעט 1,000 פקג'ז שהם כולם לגאסי, שבקונן אין אבא, בקונן זה רק הקהילה, אז אתם תראו שם כמה עשרות גרסאות של זיליפ, אם תחפשו, של אנשים שונים, מזמנים שונים, ומנגד בוסט בקונן זה פקג' אחד, ו-VC פקג' זה מפורק. זה לא ממש אפלס טו אפלס הסיפור הזה. ההבדל העיקרי בעיניי הוא ש-VC פקג' הוא owned. כלומר, אם יש לכם בעיות עם build של ספרייה או עם interdependencies של ספרייה, יש כתובת לבעיות האלה. והם עובדים יפה מאוד. ההם שעובדים יפה מאוד... יש לזה הרבה בעיות, כי מי שנהל את הפוזיט, בעצם PC package זה מייקרוסופט. עצור בעצם יש לי באג בגרסה שלה, בגרסה של הספרייה, והמיינטיינר העלה משהו, גרסה חדשה יותר, עד שמייקרוסופט התפלו להעלות את הגרסה שלו ל-PC package, זה יכול לקחת זמן שזה לא בידיים של המיינטיינר, וגם בעיה מסוימת. נכון. היה אפשר להגיד את זה גם על המיינטיינר. מהניסיון שלי הם עובדים יפה, הם מתקדמים מהר. זה לא צוות גדול, זה שני אנשים. שני האנשים האלה זה אלכסנדר קראטרקיס ורוברט שומחר. זה השניים משמאל. הבחור מימין, קוראים לו גארט סרק. מישהו פה שמע את השם שלו פעם? הוא באופן לא רשמי, ובעיניי הוא האב הרוחני של המאמצים האלה בכלל. הוא התחיל עם מאמצים מהסוג הזה לפני 10 שנים, בפרויקט שמת מזמן שנקרא קואפ, שניסה לעשות פקג' מנג'מנט ל-C++ לביינריז. נכשל בענק, אבל מייקרוסופט והתעשייה למדו הרבה מאוד מהתהליך הזה. שמתי כאן לינק, לינקים לשתי הרצאות של החברה האלה, גם של גארט סרק וגם של רוברט שומחר. בעיניי זה מרתק. אני מאוד מאוד ממליץ, בייחוד על ההרצאה של גארט סרק, החזית הזאת של ניהול פקג'ים ל-C++ היא חלק מחזית רחבה יותר של ניהול מרכזי בווינדוס, שמאוד חסר, הוא כנראה חלק גדול מהסיבה שאנשים יותר אוהבים לפתח בלינוקס מאשר בווינדוס. וזה לא רק התקנה של ספריות, זה גם התקנה של אפליקציות, זה גם דברים אחרים. בואו נגיד, אחרי שהקשבתי להרצאה של סרק, נגיד הרכישה של גיטהאב נראתה לי הרבה יותר רגיונית. עד אז זה נראה לי כמו משהו של הנפל מהשמה. טוב, אני ב-45 דקות, אבל זה כבר יותר מהזמן שלכם. אז אני אעצור כאן. יש לי זמן לשאלות? כמה שאלות. כן. שאלה. מצאתי שספרייה FFTW. FFTW. כן. פוריאר טרנספורט. כן. שהיא ספרייה שהיא GPL. כן. נמצאת שם. אני לא יודע. אוקיי. נמצאת שם, אתה מתכוון לפורטים של VC Package? חיפשתי ברשימה של VC Package, כן, עשינו, כן, עכשיו, מה שאני לא מבין, אני לא רואה בפקאג' של VC Package, עכשיו, אולי אני לא הסתכלתי מספיק בטלפון מסך קטן. לא, אני לא מצאתי, לא מצאתי תזכורת ללייסנס, בכלל, הבטח מישהו. לא, כשאתה מוריד את הספרייה, אתה מוריד את הרפוזיטורי של הסוף. כן, אבל בקבצים האלה של הכרזה של הטקי... בפורט? לא, זה לא מופיע שם. אין שם לייסנס. לא. פורט זה הוראות איך לבנות את הספרייה. אוקיי. כשאתה מוריד את הספרייה, כשאתה עושה VC Package Install FFTW, יורדים כל הסורסים יחד עם הלייסנס. אוקיי, זאת אומרת, בפורט אני לא... בקונטרול יש כמה מילים, אבל אין שם... זה שם לצורך תצוגה בראשים. הבנתי. אבל יש פה משהו מוזר.
אני לא ידעתי את זה שיש שם ספריות GPL. אוקיי, זה לא... זה מה שאתה אומר שהוא שם? לא לסם. זה לא LGPL. זה GPL ממש. איך אומר? טוב. מה נהיה? אוקיי. לא, אז הלקח הוא שפקט, אתה לא יכול כנראה לצפות מפקט מנג'ר ש... יעשה גם license management בשבילך, כלומר, אתה רוצה... אם מייקרוסופט עושים את זה, אז איך לומר, לא יודע, שאלה... לא, אני לא חושב. VC package הוא open source לגמרי. VC package הוא open source לחלוטין, אין שם גרם closed source. אם מה שמוזר זה שמייקרוסופט עושים הפרה, לא, אין שם גרם closed source ב-VC package. שאלה אחרונה. כן. כשמישהו שכותב ספרייה מעדכן אותה, יש אפשרות כאילו לעשות אוטומציה לתהליך של עדכון גרסה ב-VC package, שזה תמיד ידני כאילו pull request. אם כן, אז הוא חיצוני ל-VC package. VC package לא מספק. VC package הוא פרויקט על גיטה. מנגנונים לעדכון אוטומטי של סורס על גיטה הם חיצוניים לפרויקט והם גם חיצוניים לגיטה. חברים, תודה רבה. תודה רבה. תודה לכולם שבאתם, זה מאושר מאושר מוכרת, אני מזכיר לכם 28 במרץ, יש לנו עמית הבבה, ולכתנו בעקה, רבים הם יעלו בשבועות שלנו, תודה לא עושה, תודה ליופי, תודה לדביר, תודה לבקסה, ועמיר שמכן לנו את ה...